בסייעתא דשמיא ממשיכים סימן עין סעיף ד'. כידוע, האויסק במצווה פוטר מן המצווה. לכן פוסק המחבר, אויו אויסק בצורכי רבים. והגיע הזמן קריאת שמע, לא יפסיק מהאויסק בצורכי רבים, אלא יגמור יסקיים, ויקרו, אם נשאר איס ליקרויס, אם לא נשאר זמן, אז מה אפשר לעשות? כותב משתברו מדובר שאין שם מי שתשתדל אלא הוא. ולכן הוא לא פוסק כי אויסק במצווה אפילו שהוא עוסק רק בצולס מומוינום, ואפילו שעסוק רק בצולס מומוין של יוחיד, ואפילו בשעה שנח כדי שיהיה לו כוח להמשיך לעסוק במצווה, הוא גם נחשב כאויסק במצווה. מדייק המשתברו, כתוב והגיע, משמע, שאם הוא התחיל באיסור אחרי שהגיע הזמן צריך להפסיק. הפמגודי מצדד שבכל גוון לא צריך להפסיק, וכך מובן כמצאנו מקומות אחרים במשתברו. ואם על ידי זה שיקרא קריאת שמע הסבט לגמרי עסק המצווה, אז כתב המשתברו לב ושים למתחה שמותר להתחיל אפילו שאחרי שהגיע הזמן, אם משער שאחר כך יישאר לו זמן לקרוא קריאת שמע, אם לפני עסק המצווה יכול לקרוא פרשה אחת, יקרא. כותב המשתברו, אם יכול להפסיק לקריאת שמע אחר כך לחזור ולגמור צורכי ציבור בלי תוירח, יפסיק, כמו כן מובן כמה מקור חיים. שאם הוא עוסק בצורכי ציבור, אבל הוא מפסיק באמצע לצורך עסקה ופרנסתו, צריך להפסיק גם כדי לקרוא קריאת שמע או להספלל, אבל בתנאי שאין השעה עוברת ואפשרות, ויש אפשרות לגמור את צורך הציבור אחרי שיקרא קריאת שמע והספלל. כותב הפעמי גודים, שאפילו אם פטור מקריאת שמע, אם הוא פסק וקרא, אז עדיין שיוצא לחויבוסו ולא אומרים שכאילו שלא קיים כעת מצווה. כותב המשתברו, שמכל מקום יעשה כל מה שיכול לקרוא לפחות פסק קריאת שמע עם ברוך שם כבוד מלכותו לנבואת בזמנו, כי זה דבר קצר ויכול לעשות זאת תוך כדי שהוא עוסק בצורכי ציבור. וכמו שאמרנו, אם נשאר אז יקרא, אם לא נשאר זמן אז מה יכול לעשות? אבל בכל זאת גם אם לא נשאר זמן אחרי שהוא גמר צורכי ציבור, את קריאת שמע כבר איבד, אבל חייב להזכיר את יציאת מצרים, כיוון שזה מצווה בפני עצמו ומצווה עושה כל היום, ולכן אפילו שדביר כסמס ויעציב כבר לא יכול לומר כעבר הזמן, יאמר איזה פרשה שמוזכר ביציאת מצרים, מובא כאן פרמגוני שמספיק שיאמר השם או ציונו ממצרים. משמע שלקרוא את כל קריאת שמע לאחר שעבר זמנה אין עניין, אבל המקוחה עם הקשה שבסימן נוחס למדנו שגם אחרי שעבר הזמן יש עניין לקרוא כקוירה בתוירו. המשתברו מציין בסימן צדיגים שם נראה את כל פרטי הדין עניין תפילה באויסק בצורכי ציבור. כותב המשתברו דה, שאם נשאר זמן נזכו בצורכי ציבור עד אחרי חצות, שאז פטור לכולל מאפילו מן התפילה, כי הוא כבר לא יכול להתפלל, אבל ברגע שהוא גמר אסור לו לאכול לפני שהם קיים מצווה תפיל, כי מצווה תפיל זמנו כל היום, וגם כיוון שהוא עדיין לא התפלל תפילת מנחה, אסור לו לאכול, לכן ימתין שיגיע חצי שעה שאחרי חצות, ואז יתפלל תפילת מנחה ויוכל. המשתברו מציין לספרו מחנה ישראל, שם הוא כותב, שאפילו שבסימן ריש למד בייז נלמד שסעודה קטנה מותר לאכול אחרי חצות לפני זמן מנחה, לפני שיתפלל מנחה, מכל מקום, כאן זה יותר גרוע, כי עדיין לא התפלל שחריס, אז האיסור האכילה זה לא רק בגלל תפילת מנחה, אלא בגלל שהפסוק לא יסויכלו על אדום. ולכן אם הוא רעב או צמא, כותב מחנה ישראל שמותר לו לאכול. עוד קטע של מחנה ישראל שאם לא יניח תפיל, אפילו התחיל לאכול פוסק באמצע כמה שזה מצווה דאורייתא, כמו שנראה עוד מעט. מה קורה לי אין חוי לבתשעא באב? הרי מנהג הוא שבתשעא באב מניחים תפיל רק במנחה, והוא צריך לאכול. אז למעשה בשבט הלוי כותב שאם הוא יתפלל שחריס בביתו יתפלל מתפיל. אם יתפלל בית הכנסת יתפלל בלי תפיל כדי שלא יפרש מן הציבור, אבל מיד שמגיע הביתה יניח תפיל ואחר כך יוכל לאכול. אבל הגריש של ישיב כותב שמותר לו לאכול אחרי חצות קודם שיניח תפיל, כיוון שמנהגנו לא להניח תפיל עד תפילת מנחה נחשב כי לא הגיע הזמן תפיל. הגרשה זוהר ברוך כותב שכן יניח תפיל ואז יוכל ובמנחה יניח שנית. ונעבור לסעיפי. יש מחלוקת גדולה בראשונים. לגבי תפילת מנחה נראה בסימן ריש למד בייז, אם התחיל באחד מחמשת הדברים שהמחבר מפרט, אז לא צריך להפסיק. השאלה אם גם לקריאת שמע לא צריך להפסיק, או שמא קריאת שמע יותר חמורה כזה דאורייתא. אז מחלוקת הראשונים. כותב המחבר אויו אויסק באכילה. מה נקרא התחלה? נראה בסימן ריש למד בייז. אוי שאו במרחץ. דבר שלישי, אוי שאו אויסק בתספוירס. אוי שאו מאפר באוירו סובורסקי. אוי שאויו הדיינים עוסקים בדין, והגיע הזמן קריאת שמע. לרמב"ם לא צריך להפסיק, כמו למנחה לא מפסיקים, גם לקריאת שמע לא מפסיקים, גויימר, ואחר כך קורא קריאת שמע, אם הוא משער שישאר לו אחר כך זמן לקרות. ואם אויו מסיירה, שמשהו משער, השערה שלו לא מכוונת מספיק טוב, שמו יבוא זמן קריאה ופוסק בקורו, הרי זה משובח. זה הכל שיטס הרמב"ם.
ולהרייבד מפסיק וקוירה, אף על פי שיש שהוא סליקרוי, גזרה שמה ימשך בהם ויעבור זמן קרשמה, זה אותו גורם ממנחה, כי זה דוי רייסה ועיין לאלון סימרי שלמדי, שם מבואר חילוג ונתחיל בישראל להתחיל בעתו. למעשה המשתבור מסכם שהסכומה כמעט כל האחרונים, שליאן מילסה דוי רייסה כמו קרשמה דוי רייסה, תלוי אם יתחיל בהתר או יתחיל בישר. ולכן לפי זה, במלאכה או בכל שאר הדברים חוץ מהחילה, אם יתחיל לפני עמוד השחר, אז כשמגיע הזמן קרישמה, הוא לא צריך להפסיק אם ישאר לו אחר כך שעות אחרי שיגמור לקרוא קרישמה ולהספלל. כי הרי הוא התחיל בהתר. אבל אם יתחיל אחרי שעול עמוד השחר, כיוון שהתחיל בישר, אז ברגע שמגיע הזמן קרישמה הוא פוסק כי זה לא יראיסה. אבל רק לקרישמה, לברוכס, לתפילס דרג דרבונון, הוא לא מפסיק. אחרי שהוא גומר את המלוכה, אז הוא קורא שוב קרישמה עם הברוכס או מספלל. אבל דווקא אם עדיין יישאר לו זמן, אם לא יישאר לו זמן, הוא צריך גם להפסיק גם לדרבונון, גם לתפילה וברכס קרישמה. ובכל מקום שאמרנו שהוא לא פוסק, אפילו אם יעבור זמן תפילה בציבור, לא חייב להפסיק, תפילה ביחידות. זה הכל לעניין ארבעת הדברים חוץ מהחילה. לעניין החילה, משמע ממחר בסימן פייטס, שלהחילה אין שום היתר אפילו יתחיל ביתר, כי אסור לאכול לפני התפילה. ולכן ברגע שעול עמוד השחר, הוא צריך להפסיק כדי להתפלל. הוא עדיין כותב משתבור ללא יהיה מייריב, שאם הוא יתחיל בכל החמיש הדבורים בתוך חצי שעה שקודם יצא הכחובי מפסיק מיד, כשיצא הכחובי מיקרו קרישמה בלוי ברכוסו, ואחר כך גוי מרחילוס או שער דו, ואחר כך קורא קרישמה ברכוסו, אבל אם הוא יתחיל בהתר לפני חצי שעה שלפני יצא הכחובים, אז הוא לא צריך להפסיק. עכשיו כך, המחרבה כותב לו הרייבד מפסיק וקוירה, משמע רק וקוירה, ומיד אחרי שהוא קורא קרישמה, אז הוא חוזר לשער ענייניו, והוא לא צריך גם להפסיק לתפילה וברכס קרישמה. אומר המשתבור, או שזה הולך על שאר הדברים חוץ מהאכילה, כי על האכילה אמרנו אסור לו לאכול לפני התפילה, או שהוא רוצה לכלול גם מייריב, ומייריב אז מותר גם לאכול, וגם אז ממילא אז רק מפסיק לקרישמה ואחר כך ממשיך בשאר ענייניו. עד כאן הדף היומי.